הדבר הזה שאתם רואים כאן הוא דגם של תיבה, תיבת נוח. נוח הוא איש חשוב מאוד מספר בראשית, איש צדיק וטוב לב. מה זה? עכשיו התאונה של נוח. אני נוח. איפה אנחנו? בכפר הקטן שלנו. השוק הזה הוא לא מקום בטוח. האנשים כאן אולי נראים נחמדים, אבל אני לא הייתי סומך פה על אף אחד. בקרוב מאוד יהיה כאן... מה? מבול אדיר שעוד לא ראו כמוהו. אני הולך לבנות כאן תיבה. תיבה שתגן עלינו מהמבול. אני שומע אותם קרבים ובאים. מעלה החיים. Thank you.